אתה רוצה לשאול? הוא שכח לדבר ערבית? כן, ככה הוא אמר לי. הקיצר, פה בחוף הזה, אני פעם ראשונה שאני... בחיים. בחיים שאני מגיע לפה. עשינו כל המאמצים ועבדנו קשה מאוד. ובדקנו גם את המקום מתחילת 60 מטר עד 165 מטר. מה שמוזר שאין פה דגים. לא רק פה. לא רק פה כמובן, שמעתי וראיתי בטבלות ששאר הקבוצות בצד המזרחי במיוחד, אין להם גם שום משיכה. וזה מוזר ומעניין. או שזה תלוי בגובה של המים, שהמים עלו, ועדיין הקרפיונים לא יתרגלו לזה, או שיש חומר מהרפתות פה, יכול להיות שעשו ריזוס, משהו, וסחב לכיוון הכנרת והרחיק את הקרפיונים מפה. יכול להגיד שהרעיון בעצם זה שכרגע הוא קיבל הכי הרבה קולות, מה שנקרא, כן. זה העלייה מהירה של המפלס. נכון. וזה שלקרפיון קשה קצת לעכל את זה ולהתרגל למצב חדש, והוא עדיין נשאר באותם מקומות איפה שהוא היה קודם, לפני העלייה, ויקח לו זמן עד שהוא יתחיל לצאת משם ליותר, וחוץ מזה שיש המון אוכל. נכון, וזה קשה מאוד, מאוד קשה להגיע למקומות שהוא רגיל אליהם כבר. נכון, אצל ג'טים הם מדדו, הם ראו את הקפיצות של הקרפיון מאחורי המצוף. המצוף... גם היום התחילו, דווקא נכון, היום, זה רק כן. היום. כן. גם אצלנו התחילה. המצוף אצלם ב-300 מטר. זה אומר שנכון לצהריים לפחות, הקרפיונים היו ב-300 מטר מהחוף. מי יכול לזרוק 300 מטר? כן, אף אחד. אף אחד. אז אתה יודע, יש אלה שאומרים, אם היינו עושים תחרות שבוע לפני או שבוע אחרי, זה לא כל כך. אבל עוד פעם, אנחנו, זה לא הימורים, זה לא טוטו, זה לא לוטו, אי אפשר להגיד. נכון. זה נכון, אבל... אבל צריכים לקחת בחשבון שאולג במיוחד היה פה המאמן ואמר לי את זה, כי הוא הגיע ראה שאנחנו מוכזבים באמת, כן. אחרי כל המאמצים שעשינו וכל העבודה וכל ההשקעה וכל החומרים שהבאנו, גם קנינו חומרים. ועשית בניתם פשוט בית, כן. כמה שאני רואה. אנשים עכשיו יראו את זה באינטרנט, תסתכלו חבר'ה, זה בית. כן, הנה יש לנו, פה את המזרונים לישון. כאילו סככת בדואית. זה חדר מעבדה. וואו, וואו, וואו. יש לנו פה חדר שינה. עבדנו מאוד קשה באמת. תלמדו חבר'ה, ככה. אבל זה לא קר לכם ככה? לא קר לנו בכלל, יש לנו גם את זה, שאנחנו יכולים לסגור את החלק הזה. בלילה, אם יהיה גשמים, אם יהיה רוחות. וזה גם כזה דבר, לפי מה שאני רואה, יעמוד גם ברוחות. ברוחות, והוא חזק ממש. כן, כי פה פרופילים, אני רואה שיש פה... כן, ממתכת. טוב, מה אני אגיד לכם? כל הכבוד. אני מקווה שבעזרת השם, התחרויות הבאות, יהיה המצב יותר טוב. כולנו נתרגל ונלמד אם במקרה כזה יהיה מצב כזה, אבל במצב כזה שהדגים רחוקים מאוד, אין מה לעשות. מי זה רונן? רונן? לא יודע, מישהו כותב רונן, מה אתה עושה שם? אלי אבאס כתב את זה. איפה כותב? אני אראה בשידור חי, יש אנשים שכרגע נמצאים ורואים את זה. כן. והם כותבים תגובות, פשוט בזמן אמת. עכשיו הם פשוט לא יודע מי זה אלי אבאס. אלי אבאס, לא ידוע לנו. בסדר. אומרים לו שלום. בכל מקרה שלום, כן. וכל הכבוד נגיד לו בכל מקרה. כן, אג'ואד גם מסר לכם. שלום. שלום. אחלה אג'ואד, זה גם חבר שלנו, אג'ואד אני לא מוותר עליו. הוא... מי מוותר עליו, סליחה? אחלה בן אדם, והוא מנסה לעזור לנו גם. ואוהב אותנו, וכולם אוהבים אותנו, באמת. אני לא ראיתי אף אחד מהשופטים ומהקבוצות שהוא... דש לכל המשתתפים בתחרות, שלום לכולם. מי שלא רואה את זה עכשיו, יראה את זה בהקלטה בפייסבוק, אז אפשר להשאיר תגובות גם אחרי, זה לא בעיה, מענה לכולם.
נכון, נכון. כל הכבוד לכל הקבוצות שהשתתפו ועמדו ועבדו גם קשה. וזה המצב, זה מה יש, אין מה להגיד יותר. גם בכדורגל אפשר לדעת התוצאות. רצינו שיהיה פחות או יותר הרגשה ואקשן, וזה הוציא, כן, זה לא הוציא. שיהיה משהו, אבל שכולנו יושבים ככה, מדברים אחד עם השני. אנחנו מקווים שנה הבאה יהיה יותר טוב, ואני לפי דעתי צריך גם לתת הסברים לכל הדייגים, בלי שום קשר לאלה שהשתתפו בתחרות או לא, לתת הסברים על זה שבא מישהו תופס דג 10 קילו, הוא לוקח אותו הביתה. וזה מה שהורג מיליון קרפיונים קטנים. כן, וזה לא טוב בכלל. צריך לתת הסברים, לא יודע, אנשים יתנדבו. זה תלוי בבן אדם. לא, אתה... גם צריך ל... גם מסביר... קשה מאוד לשנות את האופי. מה, בדיוק, מה, שאת, כן, מה, אבל מה אתה יכול להגיד? יש הרבה אנשים שגם לא יודעים שקרפיון זה רגיש. היה לנו גם הרבה הפרעות מהאלה של הרשתות. ברור, גם ל... אני באמצע הסקטור שלי היה לי רשת. כל הזמן. טרקטורים שהיו משפצים, לא יודע מה, פה בגשר הזה, היו משפצים אותו 3 ימים, הטרקטורים מסתובבים באמצע הסקטור שלי. וזה גם רעש, גם מרחיק את הדגים. הקיצר, עשו לנו את הנופש, אבל אין מה לעשות. אני לא יכול לריב איתם. לא, הבעיה, אתה יודע, הרי לא היינו לוקחים את הסקטורים האלה בכלל, אם המפלס היה טיפה יותר נמוך. כי בעצם אתה יודע מה, הרי, מה קרה. ברגע, אנחנו סימנו, אצלנו יש מפות, סימנו איפה יהיו סקטורים. וכששופטים ביום שישי בבוקר, לפני התחרות, באו לסמן, כבר לשים את הפס, ולשים את המספר סקטורים. הם כבר לא מצאו אותו. הם לא מצאו את הסקטורים. נכון. 4 סקטורים בעין גב, שבמקום נהדר, פשוט הלכו, הם מתחת למים. והרבה מקומות שאנחנו סימנו על המפה, הם פתאום התברר שאין אותם יותר. ואז זה הלחץ פשוט אדיר, כי 25 קבוצות, סליחה, זה לא 10, זה לא 17, כמו שאנחנו רגילים. זה 25 קבוצות שצריך לתת סקטור של לפחות 60 מטר, לפחות, מינימום. נכון. כן, שלא יפריעו אחד לשני. כן, ואז לא הייתה ברירה, גם זה שהלכנו לצד המערבי, זה לא היה מתוכנן בכלל. החלטנו מראש, לא לוקחים את הצד ההוא, כי הוא שונה לחלוטין מצד הזה. אבל עוד פעם, שאין לך ברירה, אתה מה אתה תעשה? או שאתה מבטל, אתה מבטל תחרות, ואומר, ביום של הגרלה, אתה אומר לחבר'ה, סליחה, אל תבואו, או שאתה מנסה למצוא משהו. אבל אנשים שהולכים לדוג עם רשתות, עם כל הכבוד, אני לא נגדו ונגד הפרנסה שלו, לא נגד, אבל אתה רואה ואתה יודע. שיש פה סקטור מסומן וקבוע מלפני חודשיים ואתה רואה קבוצה יושבים פה לפחות תתרחק מהסקטור שלהם איזה 10 מטר לתת להם קצת כבוד אבל פתאום אתה רואה אותו הוא בא ובאמצע הסקטור שלך הוא שם את הרשת ולא עונה לך אתה מבקש ממנו לזיז אותו בכבוד לא עובד. לא יעריכו את זה. האמת היא לא יעריכו את זה. תשמע, אנחנו עושים תחרויות, שולחים לכם, השופט הראשי שולח לכם כל הכבוד, אתם חזקים. תודה רבה. אנחנו כבר, זה בעצם התחרות, קרפיון הגליל 11. במשך 11 שנים, אני לא מדבר על תחרות שעשינו קודם, לפני זה, גם היו תחרויות, אבל התחלנו את התחרות בינלאומית. לפני 11 שנים, וכל 11 שנים אנחנו בקטע הזה. לפעמים מה שעוזר, כמו שהיה שנה שעברה, הסערה. בסערה כן. הם לא יוצאים. נכון. אז מזג אוויר חרה, תנאים חרה, אנשים סובלים מקור והגשם, אבל לפחות אין רשתות, ואז יש יותר סיכוי לדייג. תשמע, בעיה קשה מאוד, כי הם יודעים, הם רואים אותנו, ולפעמים יש הרגשה שהם באים בדיוק לאותו מקום איפה שהם רואים קבוצה. יכול להיות בגלל המחשבה שאם יש פה קבוצה, יש פה אוכל, כן, יש פה דגים. הרי הם, לא כולם באים עם סונר. בסירות קטנות אין סונרים. נכון. הם זורקים ככה, נכון. לא יודעים, כן, יש נכון, דגן. נכון. מנחם שיוצא, יש לו סונר, יכול לראות, לזרוק בדיוק במקום. נכון. הם זורקים, אז הם חושבים שאתה מושך דגים. כן, והם באים לפרוס. כן, אני במהלך השבוע הזה, מיום ראשון עד היום, זה היום החמישי, אני חשבתי שבאמת שאין קרפיונים בכלל.
לא, קרפיונים יש פה בשפע. אני, אבל עם כל העבודה שעשינו, עם כל החומרים למשוך את הדגים אלינו שעשינו, ואתה לא רואה את הדגים, אתה פתאום פשוט נכנס ללחץ. לא ברור. מה עשית לא נכון? נכון. מה הדבר שעשיתי אותו לא נכון? חומרים הכי טובים שיש. קרסים הכי... זה עובד, עבד כל הזמן, לפני זה. עבד כל הזמן. אני פשוט, לפני התחרות, בעשרה ימים... אתה היית בצד ההוא. כן. באתי לבדוק ולנסות את הפתיונות שלי החדשות, שבאמת הכנתי אותן במיוחד לתחרות. היה לי 10 משיכות של קרפיונים, אחד מהם עבר את 16.5 קילו. אמרתי, הוא אחזר. הכל בסדר. כן. הכל בסדר גמור, והכל יהיה בסדר. צריך להתמודד. ונהניתי, ומה זה שמחתי שהייתי בתוך סקטור לבד, שאין לידי קבוצות ש... שאתה יודע, שלא נתבלבל עם התערובות שלנו. מה זה נהניתי? אמרתי, אולי באמת אני אלך על מקום ראשון השנה. באמת. היה לי הרגשה כזו. אבל... לא היה, והיה נעים מאוד להשתתף עם החבר'ה האלה, גם עם עובדים קשה וגם עם אלופים וגם עם יודעים לדוג. והמצב שעובר עליי עובר עליהם. שלום לכולם. כן, נכון. אתה יכול להיות 100 פעמים אלוף, אבל אם באזור שלך, בסביבים שלך, אין דגים כרגע, מה שלא תעשה... לא יעזור. לא יעזור. כי מה שקורה אצלנו, אחת מהבעיות שהאגם הוא ענק. הכמויות המים פה פשוט אדירות. כשאתה זורק פיתיון עם הריח, מה הכוונה, כן? למשוך את הדגים שהריח יתפזר במים. נכון. אבל כשאתה לוקח גגם בגודל כזה, זה פשוט כלום. זה... אני מצידי, המקצוע בדייג, איך להביא את הדגים לסקטור שלך. זה נכון, אבל עוד פעם, תסתכל, יש את הקבוצה של, קוראים להם, חבר'ה מבלרוס למשל. שהם מאוד טובים. יש את האלופי באוקראינה שהם כבר 4 ימים עם ספמנונים על הראש. שמעתי שיש להם תערובת שהם עשו, הם חשבו שהאגמים שלהם כמו הכנרת. לא, לא. זה לא הולך. יכול להיות גם בסקטור שלהם, כאילו באזור, שיש הרבה ספמנונים, אין מה לעשות. יפה, לא, אבל ספמנונים מצד, כרגע הם יושנים. מצד ימין יש להם עוד קבוצה. צמודה. כן. צמודה. והם מוצאים קרפיון. לא, הם לא מוצאים כלום. האם, שלידם. כן, כלום. גם ספמנונים לא. אלה שמוצאים... אז אתה מבין, זה לא ממש מדויק שם באזור. כי לא יכול להיות שבדיוק מול סקטור הזה יש קטע עם ספמנונים. לא. נכון, זה לא נכון. אם הם שם, אז הם אמורים להיות גם בסקטור השני. נכון. אין, אז זה אומר שזה משהו שונה. זה נכון, זה כנראה הפתיונות. הפתיונות שלהם, הם חושבים... תשמעו... יש הרבה דברים באגמים בחוץ לארץ עובדים ופה לא עובדים. לפני תחרות אתה בונה תוכנית, נכון? נכון. אתה לא יכול לנסות בתחרות. אתה חייב לבוא עם תוכנית מוכנה, עם פתיונות. נכון, אין מה לנסות. יפה. אז גם הם, שהם באו מאוקראינה, הם באו עם תוכנית שעובדת בכל העולם. היא עבדה גם בדרום אפריקה ובצרפת ובהרבה מקומות. אז הם באים, כאילו, אומרים, הקרפיון, תכלס, הדג, זה אותו דג. נכון. הרגלים ו... טעם, אותו טעם, כאילו הוא חייב לאכול אותם דברים, כי הוא צריך את החלבונות, הוא צריך את הוויטמינים, הוא צריך לא יודע מה. אז אוסף של דברים האלה הוא קבוע, כי זה מה שהקרפיון חי. אז למה זה לא יעבוד פה? הבעיה אחת, זה כן עובד, אבל יש עוד דג שגם אוהב את זה. נמשך אליו, נכון. ואצלהם בדרך כלל באגמים שם כמעט ואין ספמנונים. כאילו האגמים המלכותיים שהם בונים לדייג ספורטיבי, הם מכניסים את הדגים, מאכלסים את האגם, אבל אף אחד לא מכניס ספמנונים. נכון. אז זה גם אחת מהסיבות שיכול להיות שבעצם... חוץ מזה, לדוג בכנרת זה מקום קשה וצריך הרבה, הרבה כוח לדוג פה בכנרת. זה לא פשוט זה לא מקום קל לדוג כמו באגמים או... כמו ש... מי אמר את זה? פומפי אמר את זה, כן? פומפי אמר לי היום שזה לא... הכנרת זה לא אגם. לא, לא. הכנרת זה נחל, זה נהר. כן, עם הזרם חזק שבא מכיוון הירדן העליון לכיוון הירדן התחתון. נכון. לקרוא לזה אגם זה לא ממש נכון. אפילו שהוא נראה כמו אגם, כן? הוא לא אגם, אני יודע שהוא לא אגם. אז פה צריך לעבוד כמו בנחל. נכון, כן. נכון. לדעת שהפיתיון שלך עם הזרם פשוט הולך לכיוון הזרם.
כן, נכון. זה יכול להכיל לחברים שלך ליד, לשכנים. אני תמיד בודק את הזרם. גם אני פה השבוע הזה, תמיד הייתי בודק את הזרם לאיזה כיוון הוא הולך. אבל איך אתה יכול לבדוק את זה בקרקעית? אתה יכול לבדוק את הזרם העליון, מה שנקרא, אבל לפעמים הוא נגד הזרם התחתון. לא, אני בודק את התחתון. איך? אני לוקח מצוף כזה, נכון, אני לקחתי מרקר ובדקתי מה הגובה של המים, אני לוקח עופרת של 100 גרם, לפי המדידה שעשיתי, לוקח חתיכת חוט, ולוקח מצוף קטנצ'יק כזה. מלפלף את החוט הזה על המצוף, ושם לו BVA, ושם אותו בספום וזורק אותו. עכשיו, ה-BVA משתחרר, המצוף הוא עולה למעלה ואני רואה אותו. אם יש זרם תחתון, הוא לוקח את העופרת הקטנטונת הזו של 100 גרם ומתחיל להזיז אותה. אני מסתכל עליו תמיד, אני עשיתי את זה פה, והזרם שלי כל השבוע, למרות שהמים לא זזו, בכלל פלטה הייתה, ממש. אני מסתכל על הזרם, הוא הולך לצד הימני. והלך לי כמעט איזה 40-50 מטר. אז ידעתי ולקחתי בחשבון שאם אני שם את הפיתיון שלי באמצע, פה, אז הוא הולך אז הוא הולך לכיוון הזה. המשקולת שאני זורק ב-121 גרם היא פחות תזוז, היא זזה אבל לא כל כך. אבל אני לקחתי בחשבון שהפיתיון הוא זז, ותמיד אני לא שם את העופרת שלי על הפיתיון. אני שם את הפיתיון פה, אני לפחות מינימום זורק את העופרת שלי עוד 20 מטר מאחורה, כאילו לכיוון העומק, ומזיז אותם ועושה מהם כאילו מדרגה כזו. נכון, כי אומרים שזה נקרא כאילו לתפוס את הדג בגישה לפיתיון. כי לפי דעתי הקרפיון הוא לא בא ישר ככה לפיתיון, הוא עושה סיבוב כזה. אז אם אני זורק את המשקולת שלי כאילו יותר עמוק, הוא נתקל בה ממש ישיר. כן. ויש סיכוי שאני אקח אותו לפני שיגיע אפילו לתערובת שלי. זה דברים שצריך לדעת עם הניסיון. נכון. לומדים. נכון. עשינו הכל ועבדנו לפי הספר כמו שאומרים, אבל המזל לא איתנו. ולא גם עם הרבה אנשים, אלא עם מזל. נכון, צודק. וזה, כן, זה קטע של מזל לפול על מזג האוויר, נכון, לפול על גבוה שמיים. והלחץ היה מאוד גבוה. לחץ סביר, כן. בשלושה הימים הראשונים היה לחץ מאוד גבוה. זה גם, זה לא עוזר. אין רוחות, אין גלים, המים לא זזה. הקרפיון הזה שמשכנו אותו, זה בדיוק היה אחרי שהמים, אחרי שלושה ימים, היום הרביעי אולי משכנו אותו, אחרי שהמים התחילו באמת לזוז, להתערבב, כן. ופתאום היה לנו את המשיכה הזו. ואחר כך המים נעצרת, הכל נעצר והכל נהיה שקט. עוד הפעם. טוב, אבל עדיין זה לא נגמר, עדיין יש עוד זמן, יש עוד לילה ויש עוד 11. למרות שאני לא מאמין באכילות הלילה בזמן הזה, אני תמיד הולך על עבודת יום, אבל אתה לא יודע, יכול להיות שאתה נתקל באיזשהו, תהיה איזה להקה, אולי הדגים נמשכו אלינו במשך השבוע הזה, אולי יבואו להפיתיון ויהיה משהו תוך הלילה. צריך להאמין. אני מקווה. עד הדקה האחרונה אני עובד. לא משנה מה, מי היה מקום ראשון, לא משנה, אני עובד עד הדקה האחרונה. חייב להילחם. בטח, כי אני בתחרות. כן, כשאתה בא לדייג אתה יכול לקום ולכת הביתה אם אתה לא מתאים לך, אבל פה אתה כבר באת לתחרות, כן. זה כאילו קבוצת בכדורסל שמפסידה 2-1, פתאום קמה והולכת הביתה. כן, זה גם כמו כל ספורט שיש. חוויה טובה. כי אחרת זה לא ספורט כבר, נכון? נכון, נכון. אתה לא מרגיש שזה ספורט. דייק של תחביב חובבני זה משהו אחד, דייק ספורטיבי זה משהו אחר. כן, בדייק הרגיל, למשל, הרבה פעמים אני משתמש בקפיץ רגיל עם קרס אחד. כן, זה עובד. כן, זה עובד. גם יש הרבה תחרויות איפה זה מותר, כן. לא אצלנו, אבל... שמעתי שזה היה, אבל לא יודע מה הסיבה שהפסיקו מה... כי אנחנו לא היינו חברים בפדרציה ספורט בינלאומי לפני זה. אנחנו מ-2007 חברים של הפיפס, של הפדרציה אינטרנשנל בפשי ספורטיבי, מה שנקרא. כן. ואנחנו חייבים לעבוד לפי חוקים של הפיפס. וחוקים של הפיפס אומרים, אם אתם מדברים על הקרפ פישינג,
בקארפ פישינג? זה קפיץ אסור. אם אתם עובדים בענף שנקרא פידר, קפיץ מותר, כי זה פידר. תאמין, לכל ענף, אנחנו בעצם, אנחנו יכולים לעשות תחרויות בפידר, כי הפיפסט, איפה שאנחנו חברים, זה מים מתוקים. ומים מתוקים כוללים גם מצוף, גם פידר, גם פיקר, גם הרבה דברים. אנחנו יכולים, רק שאין לנו כוח. פשוט לקחת הכל, כל ההוגה הזאת הענקית, תאמין? כאילו פשוט אין לנו פה כזה גדול לקחת את זה. אבל תכלס, אנחנו יכולים לעשות תחרות של פידר, איפה שיהיה מותר גם heavy feeder, שהוא דומה לקרפיקה כאלה בחקת. אבל האמת היא, האמת, הרגשה שאתה באמת עובד עבודה ספורטיבי, זה להיות עם העופרת. האמת, אתה מרגיש שאתה באמת תופס את הדג בצורה של ספורטיבית. נכון. לא עם קומבינות. כי הפידר, הקפיץ הזה... מקבלים מחמאות מקבוצה של הקינקה. נעים מאוד. נעים מאוד. לוחמים אמיתיים, הוא כותב לכם. נעים מאוד. תשמעו, הרבה אנשים רואים את זה גם עכשיו בשידור חי, גם הרבה אנשים יראו את זה בהקלטה, כשזה יעלה פשוט סופית לשם. אתם יכולים למסור, מה שנקרא, דרישת שלום לכל האנשים. מי שרואה את זה עכשיו ומי שיראה את זה אחר כך, ואנחנו אומרים להם, תצטרפו אלינו, תבואו. הבנתי מאחמד, מהאג'ואד, שיש עוד שתי קבוצות שכבר מוכנות להירשם. כן. שכבר כאילו עומדות בדלת. זה גם יהיה תחרות יותר חזקה. לא, אני בעד. אני בעד שיבואו עוד יותר אנשים מחול, שיבואו כל מיני אלופים. כי כל פעם שבא, הנה עכשיו השנה, טוב, נפלנו במצב כזה, אבל עוד פעם, אם היינו נופלים, אם זה היה בשנה שעברה למשל, אז איזה כיף, כאילו יש לך שני אלופי עולם פה, אז הרמה של התחרות היא בשמיים. נכון. אם אתם רוצים, אתם יכולים להגיד גם בערבית, כי אג'ואד אמר שהוא לא יכול, הוא לא יודע. כי אני אסביר למה, כי עשיתי שידור בסקטור של הרומנים, הם דיברו ברומנית, הייתי שידור מסקטור של אוקראינים, הם דיברו באוקראינית, אלן בלכר דיבר באנגלית, אז יאללה, נו. לכל المشاهدين العرب اللي بيشاهدونا ومن القدس من عنا وجماعتنا وقرايبنا وحبايبنا اللي بيشوفونا هسا بنكونكم يسعد مساكو والحمد لله رب العالمين اللي احنا مستوانا وصل انه يرفع الراس الحمد لله وبنتمنى انه نصل للاعلى والاعلى ان شاء الله تعالى في المسابقات الجاية والايام اللي جاية وربنا يعطينا منانة يعني في نهاية الموضوع وانه نصل للي يفوت وناخذ المراكز الاولى ونرفع راسكم ان شاء الله من فرقة ابو طير معتز دبش احمد ابو طير بنقول كل الجميع كل احترام للي بيشاهدونا وبسمعونا والله يسعد مساكم الجميع شكرا لكم بيرفكت تودا ربا لكم خبره جام تودا لكم نتري مخر بكفر النوفش انجر بعزرات الشين واني موت مكبل لشومين بالطبله مخر אני מקווה, אני מקווה. בונים עליכם גם, אני, תשמע, אתם, לא רק אתם, אבל הרבה אנשים מורסים לסטטיסטיקה, ואני אוהב סטטיסטיקה יפה. אני אוהב שיש לי, שאין לי אפס בכלל בטבלה, באף קבוצה, וקבוצת דלתא שנה שעברה הרסו לי כל הסטטיסטיקה, מניאקים, שבמקום די בסדר, הם לא תופסו כלום, לפחות עכשיו הם עם דג, אז זה כבר, אבל עוד פעם, עכשיו אתם עושים לי את זה. כן. חבר'ה, תתאמצו. תאמינו, לא יודע, תתפללו, לא יודע מה עושים, ונקווה לטוב. אנחנו נלחמים עד הדקה האחרונה, אנחנו נלחמים. סגרנו, אמן. אמן. אינשאללה. ביי. ביי.